שרדתי. נסתי על נפשי בסודות. עשיתי כל מה שיכלתי רק כדי להמשיך לנשום לעוד טיפה. עוד קצת, ועוד קצת. נולדתי מוארת, אבל ב7 באוקטובר האור שבי קבע. אחרי שבועיים מצאתי את עצמי ביער הסודי בקפריסין. פתאום האור שבתוכי התחיל להבהב. עוד קצת, ועוד קצת. עוד סדנה שפותחת את הלב. עוד מעגל שירה. עוד כלים לדרך. להתעורר לנופים עוצרי נשימה. וללכת לישון באחווה חברית מרגשת עם מי שמבין אותי באמת. יש עוד 1,400 ילדים כמוני. ילדים מוארים שרק רוצים לשמוח מחדש ולנקות את הראש. רוצים הפוגה מהאזעקות שמציפות בהם את רגעי האימה שחווינו ב7 לאוקטובר. אנחנו רק רוצים רגע של אור.